יבוא מאז דף י"ז השיעון מתחיל בעזרת השם סוף שורה 13 מן המעלה. הזכרנו שבתרמוד היום המזעירי מביא הגמורי יוסי רב יוסף רב יוסף ישב אחורי רב כהנא, מאחורי רב כהנא ויוסי רב כהנא כמידא רב יהודה. ויוסי רב יהודה ואמר וכה אמר עשי דין ישראל דעבדי המטובה עתידים ישראל לקבוע יום טוב כי חרבי תרמוד כשתרמוד תחרב יעשו יום טוב. אומר רש"י משום דממזעירים הם, ומטעמים הם מתערבים בישראל, ופויס למויסום. לכן כשזה יחרב עם כל הממזעירים, יהיה יום טב. שואלת הגימור, אבוא חוריב, הרי תעמוד כבר חרבה. עונה הגימור, היא תעמוד. תעמוד חרבה, תרמוד לא חרבה. ההוא תעמוד אבוי. אבל אז שומע, איינו תרמוד, איינו תעמוד. באמת, תרמוד, תעמוד אותו מקום, וזה חרב. מה שאלת אם כך, למה צעיר חדאי לקוות שזה יחרב? יכפו לו לא דמיכפל. העיר הזו כל הזמן נכפלת. חורי מאי גיסה, נחרב צד זה, אוי סימאי גיסא, התיישב בצד שני. ויהי חורי מאי אוי סימאי לכן עדיין לא חרבה לגמרי תרמוד, להסיד עם ישראל אסס יום תלב כשהיא תחרב. יוסי רבא מנונה קאמי דאולה. רבא מנונה כשב לפני אולה, כשאולה אמר את השיעור, וכאב בבשמייתא. רבא מנונה שאל קושיות טובות, עומר, התבטאה אולה, מה גבר ומה גברי איזה אדם גדול זה, היא לאו דרפניה מוסה, אם הוא לא היה מגיע מערפניה, שם יש, אינו מיוחסים, אנשים פסולים, הוא היה אדם גדול, האמן העשה שמגיע מערפניה, אז הוא אינו מיוחס. איך סיף? אז רבא בנונה, התבייש. אומר לי, אז שאל אותו, רצה לפייס אותו, כסף גולגלת לאיך יאבס. לאחר אתה משלם את המסים, הארנונה. אומר לי לפום נהרי, אני לא משלם לארפניה, אני משלם לפום נהרי. אומר לי, אם כן לפום נהרי את, ממילא אתה מיוחס. מהי ערפניה? למה קוראים לה כך? עומר רב זיירה הר שעה כוהל בוי. אומר רש"י, כל פסולים שהם מוצאים משם, פונים והולכים שם, ושם מתרכזים כל הפסולים. מסנית עיתונאי ברייסל למדנו, כל שיין מכיר משפחתוי ושיבתוי לפני לשום. אומר רובה, והיא ערפניה עמוקו משאוהל. עומר רש"י, רעה לדבר זה יותר מהגהנים. כרי ליו"ר דה גהנים יש את הכוהנה, בסוף יוצאים משם, שנמר מיד שאוהל הבדם. אחרי שעוברים את הזיכוך בגל אם יוצאים משם, ממובסגולים. פילאו פסול די דו לס לא תקנטי. לפסולי ייחוס אין תקנה, ממזר נשאר ממזר לעולם ועד, גם בנה ונכדיו. אומר את הגימור, פסול לדה ארפניה משום פסול לדה מיישון. אם היו ערים סמוכות זו לזו, והפסולים של מיישון, הם הגיעו גם לארפניה, ושם נהיה עוד יותר גרוע כמו שהגימורת תביא עוד מעט, רש"י מציין שבגמורי קידושן ביארו שמישון מישון מהפסולים שהיו שמה. הוא פסול לדה מיישון, משום פסול לדה תרמוד. הפסולים של תרמוד התגלגלו למיישון. פסול לדה תרמוד, כמו שהזכרנו בדף הקודם, שם עבדי שליימי, שהם היו עבודים כנענים, שנשאו נשים ישראליות, ומשם התחילו כל הפסולים, כל המזעירים. ועיינו דם ראים שכא ורבה וכא בזוטה. אומרה שאיפה גדולה ואיפה קטנה, שתי כלי מידות שהם מעוותים, והם מתגלגלים למקום אחד מגנדר ואוזיל, לשאויל, ומשאויל לתרמוד, ומתרמוד למישן כיוון שמדברים על להתגלגל, אז מתגלגל מהמקום הגבוה לנמוך. אז מתחילים מהמקום שהכי פחות. שואל, אמרנו, זה מקום יותר חשוב הגיהנום מהמקומות הפסולים, כי מגיהנום אפשר לצאת. לכן מגנדה ועוזי לשאול, מתחילים הגיהנום. מי שואל מהגיהנום לתרמוד, ומתרמוד התגל, התגלגל למיישן? ממיישן לערפניה. זאת אומרת שאפילו שהמקור מתרמוד, אבל במישן ובערפניה עוד יותר, היו יותר פסולים. אדרון הלוך 15 נושים, ומתחילים מסיעתא דשמיא פרק שני הזכרנו במשנה הראשונה 15 ארייס שפויטרוי של פויטרוי סורוסם וסורס סורוסם. הערווה הארבע עשר זה אישס אוכיב של איהוי או בואי לא מוי. ובזה המשניות הבאות מתעסקות, זו לא יקיעס כמו שהזכרנו בדף חס, מרבשים החומים וכאן המקור. אומרת המשנה כיצד אישס אוכיב של בוי לא מוי, פויטרס אורוסו שלמדנו במשנה הראשונה. עוברת המשנה שני אחים ראובן ושימואין. ומייס איך עוד מהם ראובן נפטר בלי ילדים. ולא ילד להם אח. עוד לפני ששימן הספיק ליבם, נולד להם אח שלישי, קוראים לו לוי. ואחר כך איבם השיני אסיישס אוכיב. לוי כשהוא נולד, הוא מצא אותה עדיין, את אסיישס רוב, נופלת לאיבום. המשנה הבאה, נראה מה הדין כשהוא נולד אחר כך. אחרי שכבר איברו. כאן מדברים שהוא נולד לפני האיבום, ורק אחרי שלוי של נולד, איבם שמן אסיישס רוב. עכשיו הוא מס, שימן נפטר גם בלי ילדים, ויש לו שתי נשים. אישה אחת שהוא איבם, ואישה אחת האישה שלו. אורי שוינו אישס ראובן ששימן איבם אותה, יועצו משם משמש... אישס אוכי שלא יהיה באי כמו שהגימור תלמד מפסוק, שדווקא שתי אחים שהיו באותו עולם יש איבם. אבל ראובן ולוי שלא יהיו באותו עולם, אין בזה מצווה שאיבם. ממילא אז אישס ראובן אסורה, לוי לא לו משום אישס אח שאין בה איבום. אז גם אחרי ששימן עשה אותה, ושימן מת בלי ילדים ונופלת שוב לאיבום, אבל נכון שכעת נופלת לפני לוי ללוי, כי שמן ולוי כן היו באותו עולם. אבל כבר יש על האיסור קודם של איש אח משום רובן, והאיסור הזה לא ירד ממנה, ממילא היא אסורה באיבום ללוי. מכיוון שהיא ערבה ללוי, איש אח, ממילא וגם באשניהו, גם אשתו הרגילה של שמן, היא גם יוצאת בלי חליצה ואיבום, משום צורסו, כי צורס ערבה, כמו שלמדנו בפרק הקודם. מה יהיה אוסו במימה? שמן לא ייבם את אישה שרוב. אם הוא לא היה מייבם ולא עושה מיימר, אז לי והיה מייבם רק את אשתו של שמן, איש שרוב הייתה יוצאת. אבל כיוון שהוא עשה במיימר, דהיינו עושה במיימר עשה בקידושין מדרבנון, כמו שכבר הזכרנו, חז"ל תיקנו מיימר קידושין ביבומו, מדרבנון זה לא עשה כלום. זה כן פעל איזשהו קשר יותר בין שמן ליבים טועים. עכשיו הוא מס בלי לידים? אז היא, שוב, האיש הסרוב שש, ששימן עשה במימה, היא יוצאת בלי חליצה ואיבום. אבל אשתו השנייה של שמן, אשתו הרגילה שלו, חולצת ולא מסייבמס. אומרה שמצד אחת חולצת לאי מיפטרה משום צורס ארבה, דלאפ צורס אמה מישהי, היא לא ממש צרתה, כי היה כאן רק מימה. מצד שני לא מתייבמת, דמימה כהנה מקצס, ועדה צורס ארבה מקצס מן הרבונו, לכן חליצה ולא איבום. אומרת הגימורי, היו שתי גרסות במשנה, הגרסה שלנו היא, או ראשון או יועצו משום אישס אוכי שלויה ביילומוי, והשני או משום צורוסו. הייתה הגרסה הפוכה השני או יועצו משום אישס אוכי שלויה ביילומוי, והראשונה משום צורוסו. לפי שתי הגרסאות, הכוונה היא שווה. שהזו שהייתה אשתו של ראובן, ואחר כך התייבמה לשימן, היא יוצאת משום אישס אוכי שלויה ביילומוי. ואשתו הרגילה של שימן, היא יוצאת משום צורוסו. אבל שתי הגרסאות נכונות, עומר רב אולי משתבש, מה נתון רישיינו יועצו משום איש עשרות שלו בלומד? לא דהיינו שהוא קורא לאשתו של ראובן רישיינו, למה קוראים לה לא ללמשתבש? מהי רישיינו? רישיינו לנפילה. היא נפלה לאיבום. כבר מביסס ראובן. עכשיו היא נופלת פעם שנייה לאיבום, לכן קוראים לה רישיינו. ומה נתון שנייה מי שקורא לה להשניה למשתבש? מהי שנייה שנייה לנישואין? דהיינו, שמן הרי כבר היה נשוא אישה אחת, ועכשיו הוא נשא אותה, אז אותה הוא נשא שנייה. ולכן קוראים לה שני שואלת הגימור, על מי שאתה מדבר דווקא באופן זה ששימן היה נשוי ואז הוא איבא מתשע סרובין? הרי אין הבדל יחתים מה היה קודם, מי אסקינן דהי במאחר כך קונס. הרי אותו דין יהיה גם ששימן היה רווק, והוא איבא מתשע סרובין, ואז הוא נשא עוד, ש... עוד אישה והוא נפטר, ושוב יהיה אותו דין. אז למה אז אתה קורא לה שניו? אלא מה אלומי שניו, שניו בנישואין. למה קוראים לאש הסרובין שניו? כי התחתנו רק פעמיים. הוא התחתנה קודם עם רוב, עכשיו התחתנה עם שמן, לכן קוראים לה שניו, מה שאם כן אשתו של שמן, היא ראשון כי התחתנה רק פעם אחת, רק עם שמן. עכשיו מביאה הגימור את המקור בפסוק. אישס אוכי שלא בוי לא מוי איך ואיכסי היכן כתוב בתורה שלא מתייבמת. אומר רב יהוד אמר רב, אומר קרום, כי ישו אחים ירדו ומי סחד מהם, ואז עושים איבום. לא כתוב כי היו אחים ירדו, כי ישו. שאוי סלום ישיבי אחס באילום. פרט לאישס אוכיש לאיהו באילומי. עכשיו דרך אגב עוד לימוד, כתוב כי איש ואחים ירדו והירדו מיותר, ירדו מיוחדים בנחלו. אומר רש"י, הראויים לרש זה את זה. אז שתי אחים מאותו אב, אז הם יורשים אחד את השני. אדם נפטר בלי ילדים, אז אבא שלו יורש אותו. אם אביו לא קיים, אז אחיו יורש אותו. מה שאם כי שתי אחים רק מאותה אם, לא מאותו אב, הם אינם יורשים לעולם אחד את השני, כי יראו שזה רק דרך משפחה סוהב, פרט לאוכי מנועם שהוא לא מייבם אותו. רבו אמר, אחים מנו ולא מנויים, שבמנויים אין איבום, יוליף מקור אחר. אח ואח ומבני יין, כבגזירו שווה. כתוב בבני יין, בשנים עשרה השוותים, כתוב אחים, מעלה לא מן האב ולא מנויים, כי היו הרי ארבע אמהות, אף כאן מנו ולא מנויים. אז גם, גם כתוב אחים באיבום, זה דווקא אחים מאותו אב, אוהדים מאותו אב ומתיים. אבל אם רק מאותה הם ולא מאותו אב, אין בזה מזבסיבום. שואלת הגימור, מי אמר לדרוש אח ואח מבני ינקב? ולילף אח ואח ומארייס. כתוב בארייס, ארווס אישס אוכיחו, לא יסגה לי, הכתוב אוכיחו. ושם אוכיחו זה גם אח מנהם לחוד, כמו שהגימור המבאר בדף נ"א. אז תלמד משם שגם אחים שבהיבום זה גם באחים רק מנהם. עונה הגימור הדולין, אחים מאחים, גם בבני יעקב. וגם בהיבום כתוב המילה אחים. ודולים אחים מאוכיחו. שולט הגמור המין אף כמיני. עושים גזר ראשו וגם באופן זה. או תונד ברבי שמואל, ושוב הכהן או ובוה הכהן, זו אישי וזו ביה. תונד ברבי שמואל מדבר בעניין יגה באטים. כתוב שאם הכהן רואה נגה בבית, אז הוא סוגר אותו לשבוע. הוא מגיע אחרי שבוע, אחרי ההסגר אם הוא רואה שהנגה פסה, אז הוא עושה סדר של חוילץ וקויצה ותוך. אבל אם הנגה לא פסה, הוא סוגר אותו לפעם שנייה. עכשיו, בשבוע השני, אחרי השבוע השני שהוא פותח את הבית, והוא רואה שהנגע פסה לא כתוב בתואר המפורש מה הוא עושה. אבל דורשים, כתוב קם ושוב הכהן וקם ובוה הכהן, אז דורשים, שיבה וביאה זו אותה משמעות, לכן אפילו שזה לא אותה מילה, עושים גזרו שווה שגם בשבוע השני עם הנגה פסה, חוילץ וקוייץ ותוך. אז רואים שכן דורשים קר גזרו שווה, אז תדרוש אחים מהוכיחו. הוא נהג עם הורג, אנא מי ליכד אל מי דדומלי, אין לי שתי אופציות, אז אני עושה גזרו שווה גם ושוב ובו. אבל אם יש לי, אבל איך דהיכא מי דה דה יש לי שתי אופציות. אני יכול לעשות כזה ראשו ואחים מאחים מבני יינקב, אני יכול לעשות אחים מהוכיחו. אז ודאי מי דה דומלי אלפינן. שואלת הגימור עדיין, יש עוד אפשרות, ולילף אח ואח ומלוהית. דכסיף, כתוב, בשעה שרוי לוהית ורוי אברום אבינו הם רבו, אז כתוב שאברום אבינו אמר ללוהית, כאנושים אחים אנחנו. אז מה רואים? שלוהית ואברום היו אחים. הרי באמת הם לא היו אחים. הם היו דוד ואחיין, כי האביב של לואיט הורון היה אחיו של אברום, אז תלמד גזירו גזירושו שהאחיין מייבם את דודתו, שאם האדם נפטר בלי ילדים, אז בן אחיו מייבם את אשתו. עונה גמור מסתבר מבני יעקב אלה למילף, משום דה מופנה כי שם המילה אחים מיותרת, מה שאין כן בלואיט. מידה אבילה למכתב שנימוסר עבודכו בני אובינו, כך הם אמרו ליוסף, וכסיב אחים שמע מינו לאפנויה, כיוון שזה מופנה, זו מלה מיותרת, אז דורשים גזרושו משם ולא מלויט. עכשיו למעשה נמצא שיש לנו שתי לימודים שדווקא אחים מן האב, בהם נוהג מצפה סיבום ולא באחים מן האם לחוד. לימוד אחד מהמילה יחדוב, ללימוד שני מגזרושו ואחים אחים, אח ומבני ינקב. למה צריך שתיים? והיא צטריך למכתב אחים, והיא צטריך למכתב יחדוב. דאי קוסברא חמוני אחים, הווה אמיניה לילף אחוו, אחוו מלוהית. הרי אמרנו מקודם שלא, כיוון שאחים של בני יין כזה מופנה. וכי תאם אלוהים מופנה, לי באמת הפנויה מופנה. גם האחים שכתוב בלוהית הוא מופנה. מדאבלי למכתב אנושים ריים, אנשים חברים, למה כתוב האחים וכסיב אחים? שמע מנו לא הפנויה. אז עוד מעט נראה הראשון הם מסבירים יותר, נסיים את הקטע ונסביר את זה. קוסברא חמוני ירדוב. לכן צריך גם את הפסוק ירדוב, המיוחדים בנחלו. אומר רש"י, המיוחדים בנחלו, שחולקים נחלו אחס. לאפוק אלוהית, שאין חולקים נחלו אחס. אחיין ודוד לא מתחלקים אותה נחלה. כשהאב נפטר, הבנים מתחלקים, לא דוד ואחיין. אומר הריטבו, מקודם רש"י פירש, שדיברנו שדווקא אחים מן האב ולא מן האם, שהם יורשים אחד את השני. כאן המפרש אחרת. אומר הריטבו, באמת למדים מיארדו שצריך שיתקיימו שתי הדברים. גם שהם מתחלקים באותה נחלה, וגם שהם יורשים אחד את השני. אבל בכל מקום פירש רש"י את מה שנחוץ. מקודם שדיברנו בשתי אחים, אז רש"י הדגיש שהם יכולים לרשת אחד את השני. הוא לא פירש כמו שהוא פירש כאן שהם יחולקים באותה נחלה, כי זה באמת מתקיים גם באחים מן האם. כשאם נפטרת, מי יורש אותה? בניה, והאחים מן האם מתחלקים בנחלת האם. לכן פירש רש"י שם צריך עוד דבר, מיהרד למדים שצריך גם שיירשים אחד את השני, וזה לא מתקיים באחים הנאיים. מצד שני כשמדברים, שרוצים לומר שלא מדובר בדוד ואחיין, אז אם נאמר שצריך שיירשו אחד את השני, יש סיכוי שאחיין יירשו את דודו. אם דודו נפטר בלי ילדים, ואביו אינו קיים, אז עבר את הנחלה לאחיו. אם אחיו אינו קיים, אז אומרים לבן אחיו. אז יש סיכוי שאחיין יירשו את דודו. לכן מפרש רש"י, צריך שיתחלקו באותה נחלה. וזה, כשהסבא נפטר, הם לא מתחלקים. אז נכון שלפעמים, אם אביו לא קיים, אז הדוד והאחיין מתחלקים. אבל זה לא נקרא שמתחלקים ממש בנחלת הסבא, כי יש כאן את, ה... את האבא באמצע שמכוחו הנכד יורש. הקובונים, לכן צריך גם את הירדוב, כדי שלא נלמד מלויט שהאחיין מייבם את דודתו. לכן צריך גם את הירדוב. מצד שני, שיהיה כתוב רק יחדוב. פי כוס רחמוני יחדוב, אב אמיניה, דווקא יחדוב, הפסוק בא לומר שצריך באב, האם אב אמיניה, מיחד באב ובאימיה. צריך דווקא שהם יהיו אחים מאותו אב ומאותה אם. האם רק אחים מאותו אב ולא מאותה אם? אין איבום. לכן צריך את הלימוד אח ואח ומבני יינקב. שואלת הגמור והאומי, איך את עשא? למה שנחשוב שצריך גם מאותה אם ולא מספיק מאותו אב? הרי איבום בנחל אותו לרחמוני. רש"י מביא, שנראה לאלון, דורשים מיוקום אנשי מוכי ומס, כשהיוב המייבא בתשת אחיו, הוא יורש את כל נכסיו. הרי שהייבום תלוי בנחלה, ונחה לו מן האב ולא ימינועים מי. לא יורשים אח מן האם, רק דווקא אח מן האב. ממילא, אז למה שיצטרכו דווקא אח מן האב ומינועים, ולא מספיק אח מן האב לבד? אז מספיק שיהיה כתוב רק ירדוב. או נהג ימורה בכל זאת יצטריך גם את האח ואחוה. שר כדאי תוך אמיני אויל וחידושו. מצווה סי זה חידוש גדול, דקו מישטרה ער וגביה, מתירים לו לשאת את אישס אורחיב שבדרך כלל זה ער וזה אישס אח. אי מעד דמי יחד דבעה בו באימי, אז אכה שומעות קרוב אליו, הוא אחיו גם אותו אה וגם אותה אם, דווקא אז מייבמים, לכן צריכה. אסיר גם את הלימוד מיארדוב וגם את הלימוד אחווה, אחווה. עכשיו נחזור, רישיונים מקשים, מה אמרנו? למה לא מספיק שיהיה כתוב אחים? כי נלמד כזה ראשו ומילואיט. אז יש כאן למעשה שלוש קושיות ברישיונים. קושייה ראשונה, למה לא מספיק שיהיה כתוב רק אחים, ולא יהיה כתוב ירדוב, ולא יהיה כתוב אחים בלויט? יהיה כתוב שם רעים. ממילא לא תהיה לאפשרות ללמוד גזיר ושובר רק מבני יעקב, אז אני אדע הכל. אני אדע שדווקא אחים מן מנאב, ואני אדע שמספיק מנאב לא צריך גם מן מנאב וגם מנועים. עוד קושייה, מקודם אמרנו, למה דורשים אחים, אחים, מיין כאב ולא מלויט? כי זה מופנה וזה לא מופנה. אז איך פתאום הגימורה הופכת ואומרת שגם שם מופנה? הקושייה השלישית הגדולה ביותר, מה אמרנו? שהאחים שם מיותר, כה צריך להיות כתוב רעים. הרי אברום אבינו אמר האחים, הוא התכוון לומר שאנחנו באמת קרובים, אז מה אתה אומר שאת צריכה להיות כתוב רעים? הוא כן אמר האחים, כי הוא התכוון באמת לקרובה משפחתית. אומרים הראשונים עם תרוץ אחד על שלושת הקושיות. הגימור לא מתכוון באמת לומר מופנה זה ממש מיותר, כה צריך להיות כתוב רעים. כי באמת לא צריך שיהיה כאן מיותר ללמוד גזירו שווה, כי לומדים כאן רק עקרונית. לשון התורה, היכן שכתוב אחים, מה הכוונה אחים? ממילה מתכוונת הגימור, זה גם נחשב מופנה לעניין זה, שברגע שאני רואה שהתרא קוראת אחים לדוד ואחיין, אז תלמד שאחים באיבום זה גם בכזה מצב של דוד ואחיין. לח... ואומר מסיפה הגימור, מה תאמר? שאחים אין הכוונה באמת אחווה, הכוונה לידידות. לי אומרת הגימור, אם כן, שיהיה כתוב רים. מזה שכתוב אחים, יש כאן כן לימוד מה נחשב לאחים. ולכן חייבים גם לכתוב יערדוב. האחים שם אי אפשר לומר שלא יהיה כתוב אחים, כי שם זה היה הביטוי של אברום אבינו, הוא התקבל לקרובה משפחתית, האחים שם חייב להיות כתוב, זה לא מופנה. מצד שני, אנחנו לא רוצים שנלמד משם, לכן צריך לכתוב ירדוב. ואם יהיה כתוב רק ירדוב, אז אני אומר לא, צריך דווקא באותה ער, עם אותו אב אה, ומאותיים. לכן צריך את האחים אחים. ואחרי שיש לי את הירדוב ללמוד שדווקא שמתחלקים אותה נחלה, אז אני כבר לא יכול לדרוש אחים אחים, אחים מלוהיט, אני חייב לדרוש אחים אחים מבני יעקב. ואז אני יודע שיהי מי יש, דווקא באחים מן האב, אבל לא צריך שהם יהיו גם אחים מן האם. צריך יש את הלימודים, עד כאן דף י"ז.